שלום לכולן. היום אנחנו נלמד חלק שקשור לזמן מלחמה, הזמן שבו אנחנו נמצאים היום. חלק שמאוד מאוד מחזק, שנותן איזשהו קצת שקט בכל הטירוף מסביב. אז אני עכשיו אעשה לכם share screen, תראו את החלק. אוקיי, היום אני אקריא לכם את החלק, אתן מוזמנות לעצור את ההקלטה, לכתוב לכם, לסמן לכם משפטים, ותוך כדי תהליך של למידה, או אפילו בסוף, לכתוב לכם מלאכה. אז אני מתחילה להקריא. תנסו להיות שמחות ושקטות, עיניים מורמות לשמיים לתפילה, ולב חפץ בטוב, כי יש גם טוב, לא רק מלחמה. לשמור על עצמכם, על האור הפנימי שלכם, בלי חוסר ביטחון. מחוזקים נשאר ונשמר להיות בעשייה. אם יש תקופת איום על ישראל, לא להיות שאננים. להקשיב גם לאנשים שדואגים. אם תאמרי לא, יהיה זו חסימה למי שחרד. להדחיק זה לא נכון, אבל להיות במציאות בראש מורם. יש שמיים ויש קרקע. להתחבר לאמונה בשמיים ולעשות מה שצריך לעשות על הקרקע. להתרכז בהתחזקות, כי יחד עם הפחד יש תרגול אמונה. אם הפחד מתוחם ומקבל מקום, מולו אפשר לבנות ביטחון, כי כוח הלב הוא אמונה. זה באמת חלק מאוד מאוד מחזק. נתחיל להעמיק בו. רגע, עובד אתכם לשיר סקרין. אוקיי. בעצם העולם הזה, הארצי, שבו אנחנו נמצאים, הוא נקרא עולם מלשון נעלם. אנחנו מסתכלים על המציאות והיא כמו מעין מעלימה מאיתנו את נוכחות הבורא. המלחמות, החדשות, הפרשנויות, כל מה שאנחנו רואים. זה משהו שמאוד מאוד מעלים לנו את הנוכחות שלו. כשאנחנו מסתכלים על העולם במקומות שקיימת בהם התערבות אנושית, אנחנו יכולים להשתכנע בקלות שזה מעשה ידי אדם. ובעצם לשכוח שיש כאן יד עליונה על הכל. לצורך העניין מה שקורה. איך זה היה? איך זה קרה? 7 באוקטובר. עכשיו ברור שאנחנו צריכים לקחת אחריות חד משמעית. אני חס וחלילה לא מדברת על זה. כל דבר זה למידה. אבל בסוף, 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 הכל זה יד השם. יש פה יד עליונה שמסדרת פה את כל מה שמתרחש. אנחנו, בני אדם, סך הכל בובות, בובות על חוט. אנחנו השחקנים בתוך המערכה, והבמה יהיו אחראי לכל מה שקורה כאן. כל מה שקורה כאן. ומי זה? זה כמובן אב הרחמים. עכשיו היא אומרת, תנסו להיות שמחות ושקטות. פעמים רבות זה בלתי נתפס עבורנו, שבאמת בשעה של הצער, של הכאב, של היגון, אנחנו גם בהודיה ושמחה על מה שקיים, כן? זה בלתי נתפס לחשוב על זה, איך גם בתוך המקום, בכל המקום הכואב הזה, אני גם יכולה להיות בהודיה ושמחה. אז יש לנו את היכולת הזאת, יש לנו את האפשרות הזאת, להרגיש במקביל, גם לכאוב וגם לראות את הטוב, גם להיות בלב נשבר וגם בתקווה. אמא אומרת שאי אפשר לגרש פחד, אבל ברגע שיש מלאות, ברגע שאני מצליחה גם לראות את הטוב, הפחד לאט לאט דועך. עכשיו היא אומרת, הלב חפץ בטוב, כי יש גם טוב, לא רק מלחמה. הטוב הוא לא מפסיק להתקיים בזמן מלחמה, ואפילו לרוב אנחנו רואים שהוא מתגבר, בין אם זה בנתינה, בהתגייסות, בהתנדבות, בהתחזקות, באמונה, בתפילה. אנחנו רואים הרבה פעמים שאנחנו בזמן הזה, בזמנים הקשים האלה, התפילה שלנו בהרבה יותר עמוקה, בהרבה יותר מכווננת. ויש בי אפילו יציאה מריכוז עצמי, ואני מתחילה יותר לעזור לזולת, למי שצריך עזרה ומענה. אבל מה שכן, פה בעת, גם בזמן מלחמה, הקשר שלנו עם אותו הטוב הזה עלול להיות רופף. מה שקורה זה שאנחנו ממש נשאבים לתוך הדאגה, לחשש, לייאוש, לעצב, והלב הזה שחפץ כל כך בטוב, הוא נזנח. אז מה שנאמר לנו פה בחלק, אמא אומרת לנו, יש גם טוב, לא רק מלחמה. ממש, אפילו עכשיו, נסו לכתוב לעצמכם במחברת,
כמה מילים על המשפט, כי יש גם טוב, לא רק מלחמה. מה הטוב שאתן רואות? זו הזמנה להתבוננות. איזה טוב קיים שאת עכשיו, בזמן הזה, מבקשת להודות עליו. פה בעת, כרגע. על מה אני מודה? בתוך כל מה שיש. בתוך כל הכאוס המטורף הזה שיש לנו כאן. על מה את מבקשת להודות? חישבי, כתבי לך. קחי לך כמה דקות. עכשיו היא אומרת, לשמור על עצמכם, על האור הפנימי שלכם. האור הפנימי הוא גם אור הבורא, שמתקיים בתוכנו כל שנייה, כל חלקיקה שנייה, והוא בוקע מהפנים שלנו. חלק אלוקה ממעל ממש, כמו שכתוב בספר איוב, וגם דובר על כך בהמשך בספר התניא. יש לנו אפשרות להנכיח את האור שקיים בנו, וממש להיות שליחים של האור האלוקי. מה זה אומר? אני רואה עכשיו אישה מבוגרת ברחוב, לחייך, לחייך אליה, לשאול לשלום יקירנו, לאפשר לאור לנוע בתוכנו ומחוצה לנו, ממש ככה, להפיץ את האור, להגיד מילה טובה למישהו ברחוב, אפילו מחמאה, אתה רואה איזה מישהי שוואלה נראית ככה טוב, נראית להעיר בה, איזה יפה את, וואי את מהממת, את יודעת, תקשיבו, אתם לא מבינים מה זה עושה, הייתי לא מזמן בתחנת רכבת, באמת ראיתי מישהי יפהפייה, והיא הייתה גם קצת נפולה, היה נראה שהיא הייתה עצובה מעט, לא היה שם משהו ככה מסיר אותה והיא בחוסר שקט. אמרתי לה, תקשיבי, את מה זה יפה? תקשיבו, הבחורה, החיוך שלה מפה לפה, סמיילי של השמחות. הטיפת אור הזאת שעשיתי לה, זה... אני באותו רגע הרגשתי שעשיתי לה את היום. איזה כיף זה. וזה לא עולה לנו כסף גם ככה. תחלקו מחמאות, תעירו, תעירו לאנשים, תנו עזרה, תושיטו יד, משהו קטן. זה העניין של המקום הזה, של האור הפנימי שקיים בנו, לשמור עליו ולהאיר אותו גם כלפי חוץ. עכשיו, היא אומרת גם, בלי חוסר ביטחון, גם אם יש איזשהו חוסר ביטחון שקיים בחיינו, בפרט בזמן מלחמה, בשל אי ודאות מוחלטת, אפשר לתחם אותו, לתת לו איזושהי מידה. יש שלבים שמאוד מאוד עוזרים לנו, כלים בלימוד, שעוזרים לנו להיות באיזשהו מרחב קצת יותר נינוח. השלב הראשון הוא צפייה. אני צופה במתרחש. תחשבו שאתן עכשיו נמצאות באיזשהו עולם קולנוע ענק, אתן בסוף, וצופים מתוך העולם קולנוע על המתרחש. תצפו בעצמכם מה קורה. מתוך הצפייה, השלב השני הוא הזיהוי. לזהות שכרגע אני מרגישה חוסר אונים מטורף. עכשיו בבומים האלה בשתיים בלילה, ב- במיטה הזאת שרועדת לי, אני מרגישה חוסר אונים ופחד, פחד. לזהות את זה, זה מה שעולה בי, זה מה שעולה. ולתת לזה לעבור דרכי. השלב השלישי הוא התיחום. תיחום, תחשבו שממש אתם מתחמים איזשהו ריבוע. הכוונה היא לגבול מסוים. לתת לו מקום מתוחם משלו. לתת לחוסר אונים הזה זמן בפני עצמו. עכשיו, בזמן הזה, אני מאפשרת לעצמי שעה, נגיד, ביום, שאני מרגישה אפס ביטחון. שאני מרגישה בתחתית של התחתית. אבל אני מתחמת את זה לזמן. בשעה הזאת, בזמן הזה, אני לא פה. אני בעולמות אחרים. אחר כך, זהו, זהו, תיחמתי לי את זה לזמנו, נתתי את הזמן הזה, עכשיו אני ממשיכה את שלי. והשלב הרביעי הוא הפרדה. להפריד בין הזמנים. זאת אומרת, שלא בכל התחומים אני מרגישה את החוסר אונים והחוסר ביטחון הזה. המטרה היא לאפשר איזושהי גמישות מחשבתית ומחשבה שהיא יותר נקייה. לא כל הווייתי, כל כולי שירה, שירת הים, חוסר ביטחון וחוסר אונים. יש בי חלקים גם מאוד בטוחים. זה מאפשר לי איזשהו שקט במערכת וראיית הטוב שנמצא בי לצד התחושה כל כך קשה הזו. אז הכלים האלה של הצפייה, זיהוי, תיחום והפרדה, הם מאפשרים לי איזשהו שקט וחיבור ורגע
קצת מנוחה בתוך כל מה שמתרחש בי כרגע. וכמובן זה מאפשר לי גם חיבור לעצמי. אני מתחילה לזהות מה קורה לי. וזה גם נותן לי איזושהי סוג של שליטה על הרגשות האלה. זאת אומרת, שהרגשות האלה שהם לא ינהלו אותי, אלא שאני אנהל אותם מתוך תיחום והפרדה. ובסוף גם לא אמרתי, יש את העניין של הקבלה, שאני מקבלת את עצמי עם הגם וגם. אני מקבלת את עצמי גם במקום החסר, וגם בראיית הטוב שנמצא בי כרגע בהפרדה. והיא אומרת לנו גם להיות בעשייה. עשייה זה אחד הדברים שהכי מאזנים את נפש האדם. החלל הזה, הריק הזה, שעכשיו יש כאלה שלא עובדים, יש כאלה שנמצאים בבית, החוסר אונים, הריק הזה, זה, זה מעלה לנו את הדאגות ואת החששות שמסתובבים בעולם מעבר למידה, מעבר למידתי. ומה שבאמת יכול לעזור לי זה להיות בעשייה. העשייה הזו היא מרכיב מאוד מאוד חשוב שמביא לאיזון. עשייה זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות עכשיו ללמוד, זה יכול לעשות ספורט. זה להתחיל לנקות את הבית, להתחיל להוציא דברים, תקשיבו, אתם לא מבינות איך זה מנקה, להוציא דברים מהבית, לנקות אבק, לשחרר דברים, לשחרר אנרגיות מיותרות מהבית שלי, להתנדב, לעזור למשפחות שקשה להם כרגע, ילדים. כל מה שאתן יכולות לעשות, שהוא לא עכשיו להיות בריא כזה, הוא מאפשר לכם את האיזון. זה מרכיב סופר סופר חשוב שממש גם עוזר לנו לא להתחיל להיכנס לדיכאונות ולחרדות, כי אתם נמצאים באיזושהי עשייה, תוך כדי, כן, בלי עכשיו להגיד לא קורה פה כלום, בלי הדחקה, תוך כדי הבנה שכרגע אנחנו נמצאים במצב כאוטי, במצב לא פשוט בכלל, ויחד עם זאת, לצד זה, אני בעשייה. עכשיו, היא אומרת גם, לא להיות שאננים, להקשיב גם לאנשים שדואגים. בעצם להדחיק ולנסות להעלים את הרגשות הקשים שעולים, זה יוצר איזושהי חסימה. באמת הרבה פעמים אנחנו שופטים את האחר, או ישר ממהרים לתת לו עצות, ומה שזה גורם לצד השני, זה גורם לביטול החוויה שהאחר נמצא בה כרגע. לפעמים אפילו אנחנו לא מבטלים, אלא דווקא מעצימים את החוויה. מי שמולנו חווה איזשהו קושי, ואנחנו כמו חונקים אותו בתשומת לב, או שואלים שאלות בלתי פוסקות. בשני המקרים, גם במקום של הביטול, וגם במקום של האובר, נתינת תשומת לב, בשני המקרים האלו, מדובר באיזושהי הפרת איזון. המקום המתוקן הוא לתת מקום למה שעולה בתוכי כרגע, ולנסות לחוש מה האדם שמולי צריך. במונח הפסיכולוגי זה נקרא יכולת למנטליזציה, לנסות להבין למה האחר זקוק כרגע, ולא למהר ולתת פתרונות. אנחנו נותנים פתרונות, נותנים עצות, כי זה גם אותנו מסיר, גם אנחנו מתחילים להילחץ מהילד הזה שעכשיו אומר לי אני מפחד, אני חרד, מה... כן, גם בתוכנו זה עושה איזשהו רעש מאוד מאוד חזק, אנחנו לא מוכנים להיות בתוך זה, אז אנחנו עכשיו ממהרים לתת פתרונות, ותעשה ככה וככה, ועכשיו צ'קליסט כזה. אז לא, יש לנו כאן ממש הנחיה יקרת ערך, להקשיב, לתת אמפתיה, לראות את האחר עם כל מה שעולה בו, בלי לנסות להדחיק או לייפות את המציאות, אלא פשוט להיות איתו בקשר נקי. זה מה שכל אדם צריך בעולם הזה. קבלה, הקשבה, אמפתיה. והיא אומרת גם, זו חסימה למי שחרד. בעצם, אדם שלא מאשרים את הרגשות שלו ומבטלים אותו, זה יוצר חסימה. לדוגמה, עכשיו אזעקה, עכשיו טרלול, טירוף, לילה, מקלטים. הילד בא ואומר, אני מפחד. האישה באה לאיש שלה ואומרת, אני מפחדת. עכשיו, הדבר שהוא לא צריך עכשיו לשמוע זה אל תפחד. עכשיו אנחנו נוטים באמת לעשות את זה מכוונה מאוד מאוד טובה. כי אנחנו רוצים לעזור לו, אנחנו לא רוצים שהוא יחל, אנחנו לא רוצים אבל בסוף זה ממש מבטל את מה שהוא מרגיש, וזה יוצר מצוקה, אולי אפילו אשמה. ובעיקר זה יוצר תחושה שלא מבינים אותי. לא מבינים אותי. בטוח היו לכם מלא סיטואציות כאלה, שבאתם עכשיו לבעל שלכם, או לאישה שלכם, או
או אתם חוויתם את זה בתור ילדים, שאמרתם משהו שאתם מרגישים, וביטלו לכם אותו, והרגשתם פשוט לבד. אף אחד בעולם הזה לא מבין אותי. ואז מה קורה? מה קורה שאנחנו חוסמים את מי שחרד, שאנחנו מבטלים את מה שהוא אומר, נגיד עכשיו נניח נלך לדוגמה של ילד, ילד בא ואומר לי, אני מפחד, ועכשיו בתור הורה אני אומרת לו, אל תפחד. מה קורה? בסוף הילד הזה יגדל להיות איש, נכון? הוא יגדל להיות אדם בוגר, וכשהוא יתבגר, הוא לא ידע לזהות מה הוא מרגיש, כי הוא יתרגל לשמוע שהרגשות שלו הם לא אמיתיים. כי אני אומר שאני מפחד, ואז הוא אומר לי, לא, הכל בסדר, אל תפחד, אבל אני מפחד. ואז הוא מתחיל להתעצבן, יש לי פה כל מיני מסרים, סותרים. מצד אחד אני מרגיש ככה, מצד שני, הוא אומר לי שלא קורה פה כלום, אז מה קורה בתוכי בעצם? וזה מוביל ממש לחסימה רגשית, וקושי להבין מה מתרחש בי כרגע, מה נכון עבורי ומה לא. זה מה שקורה לנו בבגרות הרבה פעמים. נכון, אתם מכירים את זה שאתם אומרים לעצמכם, אני לא יודעת מה אני מרגישה כרגע. אני לא יודעת מה זה אינטואיציה, מה זה פחד, מתי זה באמת אמת פנימית, תחושה חזקה שיש פה משהו שהוא לא בסדר, שהוא לא בסדר בכלל, ואז את אומרת, לא, אולי זה סתם פחדים, אולי זה סתם דמיונות, אולי זה לא נכון, אולי זה לא אמיתי, מה שאני מרגיש. אז זה המקום שהוא סופר חשוב, תיקחו לכם אותו לחיים, לכל דבר, בהורות, עם ילדים, אפילו אם את מורה, חברה, עם האיש שלך, כן? לנסות לא לבטל ולא לחסום. וזה מכוונה טובה, כן? אנחנו לא עכשיו באים פה עם אשמה. הכוונות שלנו הן טובות. זה גם מה שהורגלנו כשאנחנו היינו גם ילדים. שאומרים לנו, אל תפחד, אל תהיה עצוב, אל תבכה, כל אותם על האלה. אבל זה לא באמת מה שמרגיע. זה לא באמת מה שמרגיע. ואתם יודעים מה? גם בסוף זה יתנקז למקומות אחרים. ילד או בן אדם. כל אדם בעולם. שאומרים לו, אל תרגיש, אל תרגיש, והוא מתחיל להיות באיזושהי חסימה, מה קורה? בסוף זה יתנקז במקום אחר, מהגוף. זה כמו שתחשבו על איזשהו נהר, אוקיי? נהר שהוא חסום, המים לא עוברים. מה קורה? מה קורה למים? מתחילים להיות מזוהמים, מתחיל להיות שם איזשהו חולי. זה מה שקורה לנו בגוף. מתחילות פתאום איזה שהן מחלות אוטואימוניות, סליחה, שהגוף תוקף את עצמו, המערכת החיסון תוקפת את עצמה, מתחילים להיות לנו כל מיני בעיות בעור. כל אחת זה מנוקד אצלה במקום אחר בגוף. בדרך כלל איפה שהמקום יותר חלש. וזה מה שקורה. זו החסימה הזאת, ואנחנו לא רוצים להגיע לשם. אנחנו רוצים שהחסימה תיפתח. אנחנו רוצים לאפשר לרגשות לעבור דרכנו, כדי שחס וחלילה זה לא יבוא לנו במקום אחר. עכשיו, חשוב לי להדגיש, יש מצבים שבהם ההדחקה היא דווקא הכרחית. בכל חסר, נכון? בכל חסר ישנו גם מרכיב שהוא נמצא. בכל רע טמון גם משהו שהוא טוב. לדוגמה, לצורך העניין, אמ, חייל, חייל עכשיו, שמשמור את כל החיילים שלנו. חייל עכשיו נמצא בקרב תחת אש. ההדחקה עבורו היא הכרחית והיא קריטית, היא מתנה. היא מתנה. הוא חייב עכשיו להניח הכל בצד ולעשות מה שצריך לעשות למען ההישרדות שלו. פה ההדחקה היא שומרת עליו. זו ממש נשיאת ההפכים שבתוכנו. מצד אחד, אני לא רוצה לחסום את הרגש שעולה, כן? אני רוצה לתת מקום לדאגה, לכאב, לחוסר אונים, לתסכול, לכל הרגשות הכואבים האלו. ומצד שני, בסיטואציות מסוימות, ההדחקה יכולה ממש להציל אותנו. ממש. והשאלה המרכזית היא, מה יעזור ללוחם, או למנתח, או לדוגמה מי שבזק"א, מד"א, או כל בן אדם שעכשיו נמצא באיזושהי מקום מאוד מאוד קשה, של עניין של חיים ומוות, אז צריך לשאול את עצמי, מה יכול לעזור לי לקבל את המיטב בהקשר הנפשי שלי, על מנת שאני באמת יוכל לבצע את המשימה שלי כראוי. אז כאן העניין של ההדחקה הוא סופר, סופר חשוב. וזה המקום הזה שבכל חסר ישנו מרכיב נמצא, יש ממש משפט כזה שאמא אומרת. אז אני יכולה להשתמש גם בחסר הזה במקומות שהם יועילו לי לחיים. והשאלה,
עד כמה זה באמת ממש עניין של הצלה נפשית, או עד כמה זה הדחקה שאני לא מאפשרת לעצמי להרגיש בחסימה מסוימת. וזה ככה היה לי מאוד מאוד חשוב, היה לי מאוד מאוד חשוב להגיד לכם בהערת סוגריים על העניין הזה, על החשיבות של ההדחקה. בכל מנגנון הגנה שיש לנו, יש גם דברים טובים, הם עוזרים לנו לשרוד בסוף, במצבים מסוימים. עכשיו היא אומרת, אבל להיות בראש מורם. לפעמים, הרבה פעמים, אנחנו מתייחסים לביטוי ראש מורם, או איזשהו מישהו שרואה את עצמו איזה טווס כזה, כן? כסמל לגאווה, או איזשהו אגו כזה מפותח. אבל במצב הזה היא מתכוונת למודעות לחיבור האלוקי שיש בתוכנו. אדם שהוא הולך זקוף, הוא מבטא את הפסוק, יש פסוק שממש מבטא את זה, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. רגליים על הקרקע והראש והתודעה הם כלפי מעלה. ראש מורם בכוחו בעצם להזכיר לנו את היותנו בחיבור עמוק לבורא, במודעות, להיות על מקומנו. והיא אומרת, יש שמיים ויש קרקע. יש היבטים רוחניים לעבוד בהם, ויש גשמיים. בעצם, ישנם דברים שהם לא בשליטתי. אין לי שליטה בהם, אין לי השגה בהם, אין לי מה לעשות איתם. ובמצבים האלה אנחנו נתחבר לאמונה בשמיים. יש משפט כזה מתוך תפילת השלווה, שכתב ריינהולד ניבור, והוא ממש, הוא אמר, אלי, תן בי את השלווה לקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנותם, והאומץ לשנות את מה שביכולתי. בעצם, יש מצבים שאין לי את היכולת לעשות איתם שום דבר, ויש מצבים שיש לי את האחריות. כמו שבעצם ימימה אומרת לנו, לעשות מה שצריך לעשות. ובמה שביכולתי, האומץ לשנות את מה שיש ביכולתי, זה בעצם לפעול מתוך הטוב שמתקיים ומתאפשר לי כרגע. מה שאני יכולה לעשות, ויש המון, המון טוב שאנחנו יכולים לפעול מתוכו. והיא אומרת, להתרכז בהתחזקות. הכוונה, ממש לנסות לאתר מה מעניק לי כוח, מה נותן לי כוח, מה מחזק אותי. בעצם ההתחזקות הפנימית היא תוצאה של מחשבה, דיבור ומעשה. ממש, עכשיו, תחשבו איזה מחשבות מזינות אתכן וממש נותנות לכם כוח. איזה דיבורים, איזה מעשים, אפילו איזה שירים. איזה שיר מחזק אותי? מה אני יכולה לשים עכשיו ומשהו בתוכי יתחזק? חישבו, ממש, תחשבו את זה, אפילו תכתבו, ואחר כך גם תעשו, אחרי השיעור. תוכלו לעשות כל דבר שמחזק אתכם. ניגון, תפילה, כתיבה, צרחה, כל דבר שיאפשר לכם את ההתחזקות הפנימית. וזה הכוונה להתרכז בהתחזקות, ובמה שיש לי את היכולת שלי, עד כמה שאני יכולה. והיכולת הזאת היא להתבונן ולזהות מה יכול לחזק אותי, זה מעצים את התדר הבונה והמחזק שבתוכי. והיא אומרת גם להתרכז בהתחזקות, כי יחד עם הפחד יש תרגול באמונה. יש את הפחד, נכון? אנחנו מכירים בו, ויש גם את ההזדמנות לתרגל את האמונה. למסור ממש את החוסר אונים הזה, ולתת אמון במציאות, גם אם היא קשה. זה המקום של האמונה. ביום יום, בשגרה הרגילה שלנו, ובמיוחד שהכל הולך לנו טיפ-טופ, לפי הסדר, אנחנו פחות מתרגלים אמונה. כי אנחנו לא נדרשים לזה, הכל פיקס. אבל מה קורה? דווקא במצבים מאתגרים, במצבים קשים, כואבים כל כך, כשהמציאות מתהפכת ומשתנה, כשהאדמה רועדת מתחת לרגלינו, יחד עם הפחד, יש את המקום של האמונה, לישועתך קיוויתי השם. כן? דווקא במקום הקשה הזה אנחנו בהרבה יותר מעמיקים בעניין הזה, בהתחזקות של התפילה, כי זה מה שיש לנו, אין לנו משהו אחר. זה מה שיש לי כרגע, זה מה שיכול להחזיק אותי כרגע, עם כל הטירוף הזה מסביב. והיא אומרת גם, אם הפחד מתוחם ומקבל מקום,
מולו אפשר לבנות ביטחון, כי כוח הלב הוא אמונה, כן? כמו שאמרנו בעניין התיחום, רק ברגע שהפחד מתוחם ומקבל איזשהו מקום, כאשר הוא לא מודחק ואנחנו גם לא מתעלמים ממנו, כן? ומצד שני אנחנו גם לא מתערבבים יותר מדי בתוכו, אנחנו מעורבים, כן? אנחנו נותנים לו מעורבות ומקום, אבל לא מתערבבים, לא נותנים לו לנהל את חיינו, ושאנחנו מתחמים אותו לזמנו, ואנחנו גם כמובן מפרידים אותו מהחוויה הכללית בהכללה שאנחנו עושים בדרך כלל, כן? שאנחנו צובעים את כל כולנו בתחושת הפחד הזאת, מתוך זה אנחנו יכולים לבנות ביטחון, כי אנחנו לא רק פוחדים, יש בנו גם את המימד הזה של הביטחון שקיים בנו, יש בנו את האמונה, והכוח של הלב זו בעצם האמונה. אז אני שולחת אתכן, שיעורי בית. ממש תכתבו, כמו שאמרתי, מה מחזק אתכן, מה יכול לתת לכם כוח בתוך כל הטירוף הזה מסביבנו. ומתוך הכתיבה, גם ליישם את זה, מתוך המחשבה, מתוך הכתב, שזה מונח במחברת, להתחיל ובאמת ליישם את זה למעשה, ממש, עכשיו. איך אני יכולה לחזק אותי? מה אני יכולה לעשות שיכול להעיר בי לצד הפחד? מה יכול לבנות אותי? אז אני מאחלת לכן, כולם, כל עם ישראל, שנצליח מתוך החושך, מתוך המלחמה, מתוך הכאב, להגיע לאיזושהי התחזקות, להיות בראש מורם, להסתכל גם על המקומות הטובים, להודות גם על כל הניסים שיש מסביב, לפרוץ את החסימות מתוך קבלת כל רגשותיי, ללא הדחקה, להדחיק רק במקומות שבאמת מצילים אותי ועוזרים לי לשרוד. גם זה חשוב. לא להיות שאננים, להקשיב גם למי שדואג, אבל להקשיב, לא לבטל, לא להדחיק, להקשיב, לא לנסות לתת עצות, כי תאמינו לי, וגם תחשבו על עצמכם, תחשבו על עצמכם, שאתם עכשיו מדברות ושופכות את נימי לבכם לאחר, ופתאום הוא אומר לכם, אל תדאגי, אל ת... זה... וואלה, זה יכול לפעמים לטמטם, בתחושה הזאת של, הנה, היא לא מבינה אותי, אף אחד לא יבין אותי. אנחנו לא רוצים לעשות את זה לאחר, אנחנו רוצים לתת לאחר את התחושה הזאת שהוא מובן, לתת לו מענה מתוך אמפתיה והקשבה נקייה, בלי לרוץ לעצות, בלי לרוץ לעצות. אז אני מאחלת שנהיה שמחות ושקטות לצד הכאב והכאוס והרעשים, ושיהיה שלום ושלווה עלינו ועל כל ישראל. תודה.